תלכי מפה כבר, תלכי מפה כבר. ההקלטות האלה גרמו לחוקרי משטרת פתח תקווה לפתוח בשבוע שעבר בחקירה. פשוט לקחה את הילדה וטלטלה את הראש שלה ודפקה לה את הראש ברצפה של הלול, וטלטלה את הראש שלה ימינה ושמאלה, ופשוט זה מזעזע לראות את זה. בזה אחר זה צעדו היום הוריהם של 14 פעוטות לתחנת המשטרה, למסור עדות ובעיקר לצפות בזווה. היא לקחה את הראש של הבת שלי וטלטלה אותה בכל הכוח. היא לקחה אותה מהלול וזרקה אותה בחוסקה על משטח החתלה כדי להחליף לה טיטול שהוא גם הוא הוחלף בכוח. בצילומים מצלמות הגן ראו ההורים לבני השנה וחצי עד שלוש את המורות הקשים. טלטלה, התחה של הילדים ברצפה, משיכה בשיער והרמת הילדים בחוזקה מצווארון החולצה. הילדים שלי לא רצו ללכת בבוקר לגן. הם לא רצו ללכת. הם פשוט, ברגע שהדלת של הגן נפתחה, הם היו רצים אליי אחורה. פשוט באימה של אמא תקחי אותנו מפה. צפינו בסרטונים לא קלים של הבן שלנו ורואים אותו סובל. בדיעבד ההורים מבינים שכל הסימנים היו שם, אבל אף אחד לא תיאר לעצמו שזה מה שמתחולל מאחורי החומה. הגננת שדרה תמיד שהכל פיקס. עכשיו בדיעבד, בעלי אומר לי, לא זוכרת שאמרתי לך, תראי, יש לה פה מכה ויש לה פה שריטה. הבוקר העריך בית משפט השלום בפתח תקווה את מעצר הגננת והסייעת. אם וביתה, שגם ביתה, תינוקת, הייתה מטופלת בגן. צפינו בסרטונים מאוד מאוד קשים, שאנחנו רואים איך מתיחים את הילדים שלנו, מטלטלים אותם. מושכים, מרימים בצורה הכי קשה. כאילו הם חפץ. כשהראו את הסרטון הראשון, אני פשוט הפסקתי לנשום. אי אפשר לאחל את זה אפילו לאויב. זה... אלה מילים. החקירה נפתחה בשבוע שעבר, אבל כבר לפני שבועיים שלח אחד ההורים בגן את ילדו עם מכשיר הקלטה. הוא פנה למשטרה, וזו פתחה בחקירה. הילדה שלי הייתה מושכת לעצמה בשיער, נותנת סתירות בפנים, נשכבת על הרצפה ודופקת את הראש ברצפה. הם יעשו הכל, הם יקצו 4 קצינים כדי שבאמת זה 8 שעות כל יום, אנחנו צריכים להבין. עוד לפני חקירת המשטרה, מטה המאבק נגד התעללות בגיל הרך מלווה את הילדים. מגיעות אלינו עשרות פניות ביום עם חשדות על התעללות. הורים פשוט היום צריכים להבין דבר אחד, רק גנים באונליין. ההורים צפו ב3-4 סרטונים רק מיום אחד בגן בחודש שעבר. אפשר רק לדמיין מה ימצאו שם חוקרי המשטרה בהמשך. אני מכינה את עצמי כבר שבועיים למשהו מאוד גרוע, אבל אני אגיד לך את האמת, לא הייתי מוכנה לזה. זה היה מזעזע.